הוא לא סוביד, שמי הייתי רוזנבלט, ואני עושה, זה בעיקר בשל בסוביד. מה שבאתי לעשות היום זה איזושהי השוואה בין כמה סוגי בישול בטמפרטורות שונות, כדי לראות בעצם מה מתאים לכם יותר. מה שיש לנו כאן בעצם זה ארבע נתחים שונים של הסאדו, כל אחד בושל בטמפרטורה וזמנים שונים. ניקח למשל את הנתח הזה. הנתח הזה בושל ב-60 מעלות, 48 שעות, 60 שעות, 36 שעות, 75 מעלות, 24 שעות, ו-82 במשך 12 שעות. כל אחד יש לי מרקם שונה, ובואו נעשה את זה, בואו נעשה את ההשוואה. שכחתי לציין זה שכשאנחנו עובדים עם צלעות ובעצם עם עצמות, למשל יש לנו פה משהו חד, עדיף לעבוד עם שתי שקיות. ברגע שבעצם אנחנו מתחילים את הבישול, עם הזמן העצמות פה נחשפות והן יכולות לקרוא את השקית, אז אנחנו נעבוד עם שתיים. קודם כל אנחנו מקפלים את האזור הזה, אנחנו רוצים שכל האזור של ה... הלחמה יהיה בעצם יבש, כדי שיסגר טוב. מקסימום נכנס לפוזלים, אז אנחנו נעזרים את האזור הזה. יש לנו רתימה טובה. ונשים בעוד שקית. כל הנתחים שלנו מוכנים, זה אומר ש-60 מעלות סיים 48 שעות ו-36 שעות, 75 סיים 24 שעות, ו-82 סיים 12 שעות. בואו נעצור. עוד דבר שחשוב להגיד זה שהנתחים כאלה, בעלי בשומן וכמובן של קולגן, הם התחילו לצוף עם הזמן, ועל זה אני מתחיל לשים משקולות, למשל אני שם... קערה, כאן של כל המעמד נתחים שאני מקולק, מטרה לשמור בעצם כל הנתח מתחת המים. בואו נוציא את זה. אנחנו רואים שיש פה יותר ג'לטין בגלל ש... מעל 70 מעלות מתחיל בעצם קצב מוגבר של פירוק הקולגן לג'לטין, ואנחנו רואים את זה כאן. אוקיי, אפשר לראות פה בעצם איך טמפרטורה גם משפיעה על יציאה של העצמות. אנחנו מסתכלים גם שהנתח הזה יותר... עושים מקרם של סטייק, ויש פה הרבה שומן, אז תשרת, אבל הוא האמת הוא יותר נוקשה. ב-75 מעלות הוא כבר אפשר להוציא את העצמות. פה זה כבר אפשר להפוק אותו לחלוטין. אפשר גם להסתכל על כמות השומן, שהיא פה למשל התחילה כבר להתרנדר, אבל פשוט נופלת, בגלל ש-82 מעלות היא כבר... מדובר על קצב מואץ של קולגן, אז גם זה הופך לג'לטין, כמו שאתם רואים פה. לעומת זאת, כאן השומן הרבה יותר קשיח, תמיד יציב.
48 שעות. 60 מעלות, 48 שעות. ופה, אם עדיין יש בפנים שומן, עדיין אין טמבר. שומן הזה גם יחסית יציב. לא כזה יצא מהעצם. רח. וזה, עכשיו אנחנו 60 מעלות, 48 שעות. בואו נלך על 36 שעות. רואים שקצת קשיח, כל השכבות שומן בפנים יש. קשה כבר, פה קשה להוציא את השכבת שומן. בואו נחתוך. יחסית בסדר, אבל נראה לי אהבתי יותר את מה שהיה פה, אפשר לראות. חתכתי נגד רגע, חתכתי עם כיוון הסיבים. בואו נעשה את זה פעם מסוים, כן, זה נראה בסדר. הנה. יותר רך. 36-48. בוא נשאיר אליה. בואו ניקח עכשיו 75 מעלות במשך 24 שעות. קשה להוציא אותו כי הוא ממש רך. בזמן שהוצאתי, אז הוא פשוט נפל מעצם. פה שומן בית הקר להוצאה. בית הרך. פרק. זה בינתיים הכי טוב. עוד פעם. נשמע. זה היה 75. אוקיי. ואחרון חביב, אנחנו מדברים על 82 מעלות. גם פה השומן כבר מתפרק. אנחנו עוד להוציא. ממש בבעיה. פולד ביף, מתפרק. אוקיי? זה גם מתאים לאונטריב, מי שמבשל, רוצה לבשל צ'אק, אונטריב, צוואר, 12 מעלות, זה מה שזה עשה. מתפרק. שים אחד ליד. סטייקי, 36, אבל מאוד... קשיח, מזכיר קצת את הבזית ויסרבן. זה הרבה יותר רך, הייתי אומר שזה כבר לאזור של כזה סינטה רכות. פה מדובר כבר על משהו באמצע בין בדיוק לסערות
לסטייק, והוא עדיין שונה לצורה שלו. רואים? ומישהו אוהב להתפרק פשוט, שילך על 82. 36, 60 מעלות. 48, 60 מעלות. 24, 75. 12 שעות, 82. מה אתם אוהבים? בחירה שלכם.